זוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת במדבר, עמודים י' עד י' ב', המשך מאמר הדגלים, גם היום אנחנו לא נסיים אותו, נקרא הסבר ארוך של בעל הסולם, וננסה לראות עד איפה שנוכל להגיע. אנחנו נמצאים באות למד ב'. יוד מזרח הוא שירות הדנאורה. אז זה לשד והפיק. לדרום. ודרום נפיק וטליה בשירות הדמזרח. היי דרום, מיני נפיק דרום באלמה. ואל יוד בשירות הדמזרח והפיק לי. למדנו בשבוע הקודם שהמחנות של כנסת ישראל מסתדרים לארבע צדדים, שהם כנגד חסד גבורה תפארת, חסד גבורה תפארת ומלכות. והם כנגד מיכאל גבריאל אוריאל ורפאל. ושם ראינו שיש ארבע מובילים של השבטים שהם יהודה, ראובן, אפרים ודן, ולכל אחד מהם מתווספים עוד שניים, עוד שני שבטים. ביחד עם 12 שבטים, וראינו שדרך הנסיעה שלהם, בתחילה נושא הדגל מחנה יהודה, שהוא כנגד המחנה של אוריאל, שהוא למזרח. ואחר כך דגל מחנה ראובן, כנגד המחנה של מיכאל, שהוא מדרום. וכך גם העזה על המזבח. הייתה תחילה דרומית, בקרן דרומית מזרחית, שדרומית מזרחית מחבר את ראובן ואת יהודה וראובן. שראובן הוא לדרום ויהודה הוא למזרח. לאחר מכן, מחנה דן לצפון, מחנה אפרים למערב. מחנה דן כנגד גבריאל, מחנה אפרים למערב הוא כנגד המחנה של רפאל. ואותו דבר על העזה על המזבח, לאחר מכן היא צפונית מערבית. שדן זה בצפון, זה דן לצפון כנגד גבריאל, ואפרים למערב כנגד רפאל. זה נקרא צפונית מערבית. כך אנחנו רואים שגם העזה על המזבח וגם ההתקדמות הייתה דרומית מזרחית, צפונית מערבית. למד ב' יוד, היוד דהוויה דזירנפין היא מזרח. והיא התחלת האור. בשם יוד כבבקי. והוא הולך ומשוטט ומוציא הדרום, שהוא חסד. כי מהמזרח השמש הולכת לדרום. ודרום יוצא ותלוי בתחילת המזרח, שהוא יהוד דהוויה, שהוא חוכמה. היי דהוויה דזירן פיני דרום. דהיינו ההיא הראשונה. כלומר שממנה יוצא הדרום בעולם, כי היא, היא בינה. ומבינה נמשך החסד שהוא סוד דרום. אלא היוד שהיא חוכמה נכנסת בתחילת המזרח ומוציאה את החסד ומשתלשל ויוצא דרך הבינה לזעיר אנפין. אז מה למדנו מכאן? שהיוד שהוא חוכמה הוא במזרח. אבל כן, ה-A היא בדרום. למד ג' עוד למד ג' ומין A, טליה דרום וצפון, ועוד אבניו, יוד מזרח, יוד כדרום וצפון, טליין בן. ועב באמצעיתה, ודאו בן תחר. בגין כך, יהיו בן צפון לדרום. ועל דת הנינן, מן דייב מיטתו בן צפון לדרום,
אבן יען בנין זכרין. דאי בן תחר יהיו בן צפון לדרום. אי לאה בתליה צפון ודרום, ובן תחר בניו ברזה דיוד וב קי, קי בתרה המערב. היי, מיני, תלויה דרום וצפון. ואותו שביניהם, שהוא קו אמצעי, עם יחדם. יוד למדנו, שזה מזרח. יוד קי, דרום צפון. אז מינה ה' תלויה דרום וצפון. למה? כי מינה, ומינה נמשך חסד שהוא דרום. אז זה ברור למה דרום. אבל מינה יוצא גם דרום מין י' וצפון מינה ה'. מתוך ה... מתוך ה' יש לנו י' וה', ו' באמצע. המייחדם, וזהו בן זכר, דהיינו תפארת, שהוא בן י' ק', שום זהו בן צפון לדרום. ועל כן, למדנו, מישהו נותן מיתתו בן צפון לדרום, יהיו לו בנים זכרים. כי בן זכר זה, שהוא תפארת, הוא בן צפון לדרום, בן י' ק', של הבינה. כי ה' אילה בינה, בה תלויים צפון לדרום. שם בית הקווין שבה. ובן הזכר, שהוא תפארת, הוא ביניהם. המייחדם בסוד י' ו' ק'. שהיוד הוא קו ימין שלה בדרום, ואבו קו אמצעי שימינו לדרום ושמאלו לצפון. ה' היא קו שמאל בצפון. ה' תחתונה דבה היא מערב, דהיינו מלכות. עוד למד דלת. עוד למד דלת. ועל דה דרום אחיד מזרח. מזרח דהו שירות הדשים שבתליה בה. ועל דה תנינה מסיתרא דאבא אחיד בתליה חסד הילאה. מסיתרא דאמא תליה גבורה. כגב נדה אחיד פעולה דה בדה. ועל כן דרום נאחז במזרח. שהוא התחלת השמש ותלוי בו. ועל כן למדנו מצד האבא שהוא יהוד. נאחז ותלוי חסד עליון. מצד אמא שיהיה תלויה גבורה. כן זה, נאחז הכל זה בזה. מצד הקווים, אז חסד הוא בימין וגבורה היא בשמאל. שהחסד הוא מצד דרום. זאת אומרת שדרום נאחז ביוד הזאת, שהיא במזרח. והחסד הוא קו ימין כמו החוכמה. והגבורה היא קו שמאל כמו הבינה. לכן מצד י' הוא אומר שנאחז החסד, ומצד ה' תלויה הגבורה. עוד למד ה'. כן. הרב, מה הכוונה בפנימיות מי ששם מיתתו בין צפון לדרום? אז תכף אנחנו נראה את זה בעוד למד ו', מסביר בעל הסולם את כל הסדר, נדבר על זה שם. עוד למדי. זוויין דמטבחה, אך אינה מיסטחרן. הוא בא לו לקרן דרומית מזרחית, דדרום תוקפה במזרח. דהו שירותא דשימשא. ותוקפה דשימשא לשריא אלא בשירותא. מזרחית צפונית, כיוון דדרום נטיל תוקפה, דמזרח. הוא הניר לצפון, וצפון יתקלל בדרום, דאה שמאלה יתקלל בימינה. הקרנות של המזבח מסובבים גם כן כך.
הובא לו לקרן דרומית-מזרחית. כי הדרום חיזוקו הוא במזרח, בקו האמצעי שהוא תחילת השמש. וכוחו של השמש אינו שורה, אלא בתחילתו, דיינו במזרח. ואחר כך, אחרי שהוא בא לו לקרן דרומית-מזרחית, אחר כך הוא בא לקרן מזרחית-צפונית. כי אחר שהדרום שהוא חסד, קיבל חזקתו של המזרח, דיינו אחר שקו אמצעי ייחד את דרום וצפון, אז עיר המזרח לצפון. והצפון נכלל בדרום. למה? כי השמאל נכלל בימין, על ידי קו האמצעי. זאת אומרת שהמזרח מחבר בין הדרום לצפון. הוא מזין את הדרום בהתחלה, כי השמש הולכת מהמזרח לדרום, ואחר כך קו האמצעי הזה גם מחבר בין דרום לצפון. עוד למד וב. שם נראה הסבר ארוך של בעל הסולם. עוד למד וב. צפונית מערבית, דעה מערב, דעיה באי בתרה. נטלה מצפון ועלדה צפון אז היא למערב. מערבית דרומית היא אז לה להתחברה בדרום. כמעט לדרום, טליה במזרח. ותוקפה אז היא בשירותה. אך אינה ממערב. אז לה להתאחדה בדרום, עדה הוא דכתיב וימינו תחבקני. ימין עדה הוא דרום. בגין כך, ינקה מטרין סטרין. מצפון ומדרום. הדאו דכתיב, שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני. שמאלו דאו צפון וימינו דאו דרום. אז מה הסדר? דרומית מזרחית, לאחר מכן מזרחית צפונית, לאחר מכן צפונית מערבית. זה שומר, ואחר כך בא לו לקרן, צפונית מערבית. כי המערב, שהוא בהי אחרונה, דיינו מלכות, נוטל מצפון. וכן הצפון הולך למערב. כי המלכות, כן, כי המלכות נבנית מקו שמאל. ואחר כך בא לו לקרן מערבית דרומית. ובזה הוא מסיים את הסיבוב. שהמלכות הולכת להתחבר בדרום, דיין להלביש החוכמה בחסדים. כמו שהדרום תלוי במזרח, כי משם הוא יוצא. בקו האמצעי. על כן החיזוק שלו, שהוא מזרח, הולך תחילה. לכן מתחיל מדרומית, מזרחית. אף המערב כך הוא. בסופו. הולך להתאחז בדרום. והדרום שהוא החיזוק שלו, הולך תחילה. זה שכתוב, ימינו תחבקני. ימין זהו דרום. משום זה היה יונקת מבית צדדים, מצפון ומדרום, משמאל ומימין. זה שכתוב שמאלו תחת לראשי, וימינו תחבקני, זהו צפון, וימינו זהו דרום. ביאור המאמר. כי הוגשה לו לזוהר, למה נשתנה כאן בדגלים סדר המדרגות מבכל המקומות? אשר יהודה שבמזרח, הוא תפארת הלך בראש כולם. מתחיל מהמזרח. ואחריו ראובן, שבדרום שהוא חסד. ואחריו אפרים שבמערב, שהוא מלכות, ואחריו דן שבצפון, שהוא גבורה, שהוא המאסף. ולמה לא הלכו לפי סדר המדרגה? למה הולכים
בסדר הזה של תפארת, לאחר מכן חסד, לאחר מכן מלכות, ולאחר מכן גבורה. איזה מין סדר זה שהולכים תפארת, חסד, מלכות, גבורה? מה הם מצפים שילכו? חסד, גבורה, תפארת ומלכות. רואים שהתפארת מוביל בתחילה. אז הוא שואל, למה לא הלכו לפי סדר המדרגה? תחילה ראובן שהוא חסד, אחריו דן שבצפון שהוא גבורה, אחריו יהודה שבמזרח, תפארת, ואחריו אפרים שבמערב שהוא מלכות. וכדי לתרץ את זה, מביא כל המאמר שלפנינו, שלכאורה, ככה היה צריך להיות. חסד, גבורה, תפארת ומלכות. ופתאום אומר לנו שהסדר הוא תפארת, חסד, מלכות וגבורה. אז למה הסדר הזה? אז הוא מסביר. והעניין הוא כי סוד הנסיעות שבמדבר היו לגלות הערת חוכמה. אז כל התנועה של המסע למה באה? כדי לגלות את הערת החוכמה. כי אין הערת חוכמה מתגלה, אלא בזמן הנסיעה בלבד. שהוא סוד גילוי הקווים, בזה אחר זה. וכשגמרו נסיעתם, אז הם נחים. והערת החוכמה אינה מתגלה יותר. שזה סוד הכתוב, ויהי בנסוע אהרון ויאמר משה, קום מהשם, ויפוץ אויביך, וינסו משנאיך מפניך. כי גילוי הערת החוכמה הוא סוד קימה. ואם גילויה של הערת החוכמה, נפוצים כל הקליפות. ויפוץ אויביך, שם הקליפות. כי הערת החוכמה מבריחה אותם. אבל כשנגמרה הנסיעה, נאמר ובנוחו יאמר שוב השם רבבות אלפי ישראל. מה זה רבבות? שוסוד הערת החסדים המכונים רבבות. אלא מתוך שנקלטה בהם יחס של הערת חוכמה, מזמן הנסיעה, הם מכונים רבבות אלפי. רבבות זה ברור להם, כי יש להם חסדים עכשיו. ואלפי זה חוכמה. בסוד הכתוב, ואלפיך חוכמה. לפי שהנסיעות האלו היו במדבר, שהוא מקום החיצונים, מקום הקליפות, היו צריכים לשמירה יתרה, שלא ינקו מהם החיצונים. ונודע. שכל זמן שלא נגלה קו האמצעי, יש יניקה לדינים, והחיצונים אין בקו ימין ואין בקו שמאל. כי אז יש מחלוקת ביניהם. כשיש מחלוקת, אז מתעורר. מתעוררים הדינים, ואחז באותה מחלוקת. הן בחסרונות של הימין, שלא נותן בחינת גר, לא נותן שלמות, והן בשמאל, שלא יכול לבטא את עצמו, כי אין לו חסדים. אז הם נאחזים בהם. והימין הוא בבחינת ואג בחיסרון גר, אז יש לו חיסרון. השמאל הוא בחוכמה, בחסדים, שהוא חושך, לא יכול להעיר. וכל החצונים והדינים נמשכים ממנו. ועל כן, כדי שיות ויש קליפות במקום הזה של המדבר, לא נגלו מקודם הימין והשמאל, כי הם במחלוקת, שהוא דרום צפון. ולכן לא מתחילים עם חסד וגבורה, אלא עם מה מתחילים? אלא אמצעי. אם תפארת שהוא קו אמצעי, הוא נגלה תחילה. זאת אומרת, רוצים להתחיל באיזושהי נקודת שלמות, כדי שלא יוחזו החיצונים. בבחינת, האמצעי הזה, מה שהוא מייחד, הדרום והצפון, זה בזה. הוא משלים את שניהם, שקו ימין שהוא חסדים, שמה הבעיה אצלו? שהוא וק. אז איך הוא נשלם מהמזרח? הוא קונה גר, מהתקללות השמאל. כי בקו האמצעי יש התקללות השמאל גם. אז הדרום קונה מההתקללות הזאת הערת חוכמה. וקו השמאל, שהוא חוכמה, שהרי הוא חושך, חוכמה בלחסדים לא יכול להעיר הגבורה. אז בגלל שהוא מתחיל מקו אמצעי, ממזרח, אז הוא קונה חסדים מהתקללות הימין. ואז יכול להעיר. ועל ידי כך, מבריח את החיצונים,
למה הוא מבריח את החיצוניים? כי נותן השלמה. אין לה חסד ואין לה גבורה. לכן מתחילים ממנו, לכן מבריח את החיצוניים. אמנם ההכרעה הזו של קו האמצעי נעשתה בין בית קווין. ימין שמאל של הבינה. שתפארת הלילה בינה. וייחד אותם בסוד הדעת. ואז יצאו ג' קווים, ימין שמאל ואמצע בבינה. שזה נקרא תלת מחד נפקי. איך הם נקראים שם? חוכמה, בינה ודעת. שזה ג' קווים בבינה. וכיוון, זה תלת מחד נפקי, כיוון שג' הקווים האלה יוצאים בבינה, על ידי האחד התפארת שעלה לשם, שיצאו ג' קווים חב"ד בבינה, ובהתחלה היו בית קווים, רק ימין ושמאל, חוכמה בבינה. בגלל שתפארת עלה לשם, אז יש חב"ד בבינה. מאיפה מן האחד? שהוא תפארת. על כן, האחד הזה מקבל ג' קווים, אחד בתלת קיים. אז זכה תפארת, גם כן בג' קווים אלו. ומטעם זה הלך תחילה דגל מחנה יהודה במזרח, שעושה עוד קו אמצעי, שהתחלתו היא בדעת הנעלם. בייחוד של ימין ושמאל דאבא ואמא. ואחר כך, ובייחוד ימין ושמאל דייסות, שם סוד הדעת המגולה, דעת הנעלם. הוא נקרא חסדים מחוסים, דעת המגולה, הוא נקרא חסדים מגולים. אז תחילה בדעת הנעלם, שהוא בבחינת דרום, ואחר כך שהוא ישפיע על הדרום. מאחריו דעת המגולה, שהוא ישפיע על הצפון. אחריו, אחרי התפארת, שהוא המזרח, יצא החסד שהוא עיקר פעולת קו האמצעי. להכריע את הימין ולהמשיך החסדים להלביש החוכמה שבשמאל, שהייתה חושך מחיסרון חסדים. וכיוון שגילה החסדים שהוא סוד נשיאת דגל מחנה ראובן, מי גילה אותו? יהודה, תפארת. אז איך הוא, מה הוא עשה? המזרח גילה את הדרום, אז הוא יזע לדרומית מזרחית. יצא אחרי המלכות להיכלל בימין. כי המלכות נבנית תחילה מחוכמה, בלי חסדים, והייתה חושך. כי לאחר שנגלו החסדים עם נסיעתם, נסיעת מחנה ראובן בדרום, שבא אחרי יהודה, יצא אחריו, אחרי הדרום, אחרי חסד יצאה מלכות. לכן הסדר היה תפארת, חסד, מלכות. תפארת יהודה, אחר כך הלך מחנה ראובן, שהוא חסד, כי הוא העיר לחסד כדי להגדיל את החסדים, כי אי אפשר ללכת בחושך. ואחר כך באה מלכות, שהיא בחינת אותה בחינת מלכות ששם צריכים להתגלת חסדים, כי יש בה חושך. שהיא דגל מחנה אפרים. מה היא יצאה, מה היא רוצה? להתלבש בחסדים. וכיוון שעיקר בניינה של המלכות הוא משמאל, על כן הלך אחריה, אחרי השמאל הזה, דגל מחנה דן, שהוא משמאל, גבורה. ולפיכך הקדים המזרח לדרום. משום שהמזרח מחזק את הדרום, הוא מייחדו עם הצפון. וכיוון שהוא המשלים את הדרום, הלך תחילה.
כי הוא לא היה יכול לקבל לדרום את אותה הערת חוכמה שמשלימה אותו. ולפיכך, הקדים המערב את הצפון, כדי שיהיו החסדים של הדרום לפניו, והחוכמה של הצפון לאחריו. כי כן היא המלכות בבחינת גדלותה, שהחסדים הם בבחינת פנים שלה, והחוכמה בבחינת אחוריים שלה. ולפיכך הלך דרום לפניה, לפני המלכות, לפני המערב, והצפון דן אחריה. ובדברים האלו מתבררים כל דברי המאמר. כי תחילה מבאר כלל, שי"ב גבולים שבמלכות נחתמים מי"ב גבולים דהוויה דזעיר אנפין. זה שכתוב בעוד כ"ז, אילין ארבע משריין וכולי, כולה כגוונא דלילה. כל הבחינות שיש בתחתונים, כל הדגלים, הם כנגד חוכמה, בינה תפארת ומלכות, או חסד גבור התפארת ומלכות, שיש בעליונים, והם 12 גבולי אלכסון שיש למטה, הם כנגד שלמעלה. שי"ב גבולים שבמלכות הם כן שלמעלה, בזעיר אנפין. דהיינו, שהם חסד גבור התפארת ומלכות, שבכל אחד ג' קרבים. ואחר כך, אחרי שאמרנו שבתחתונים במלכות זה כמו בזעיר אנפין, בתחתונים זה כמו בעליונים. מבאר בפרטות שהם דלת החיות ודלת המלאכים שהם מרכבה להשכינה. דהיינו שעליהם מתגלה הערת החוכמה שבמלכות. דלת המלאכים כנגד מיכאל, גבריאל, אוריאל ורפאל. בדלת החיות כנגד אריה, שור, נשר ואדם. ואחר כך מבאר היחס עם דלת דגלים שלמטה, למרכבה של המלכות שלמעלה. ואחר כך מבאר סדר הילוכם של הדגלים. ביחס למרכבה של המלכות. שמזרח ודרום הולכים תחילה, ואחר כך מערב וצפון, שזה תפארת חסד, אומרת יהודה, שזה במזרח, שזה תפארת. אחר מכן, אפרים, אחר מכן ראובן בדרום, שזה כנגד, ראובן כנגד הדרום, כנגד חסד. ואחר כך במערב, אפרים, שזה כנגד מלכות. אחר כך הצפון, שזה דן כנגד הגבורה. אחר כך מתרץ את השינוי הזה שנעשה בדגלים, שהסדר היה מזרח, דרום, מערב, צפון. אבל להסביר למה זה ככה, ולא כדרכו תמיד, שהסדר הרגיל הוא דרום, צפון, מזרח, מערב. חסד גבורה תפארת ומלכות. ולמה פה השתנה? על זה בא להסביר. ואומר, שדבר זה נמשך משור שי"ב גבולים שבזעיר אנפין, שהוא סוד הוויה. ששור שור, הוא תפארת. שתפארת עליו יכריע בין בית קווי הבינה. ונעשה שם דעת. כאן נזכר לאל. רגע, מה הוא אמר פה? הוא אומר שדבר זה נמשך בשור של בית גבולים שבזעיר אנפין, שהוא סוד הוויה, אוקיי? ששורשו של הזעיר אנפין הוא תפארת. איזה תנועה הייתה שם? שהוא עלה והכריע בין קווי הבינה, ונעשה שם, בבינה, דעת. כאן נזכר לאל בסוד. תלת קווים דבינה, מתפארת מחד נפקי, שעלה אליהם.
ותפארת הזה נעשה לדעת. ונקרא התפארת הזה גם כן מאזרח. להיותו מעיקרו תפארת. אז בעצם הדעת הזה גם לא קורה מאזרח. כבר ידעת הפרש בין חוכמה דימין לחוכמה שבשמאל. שהחוכמה דימין היא עצם החוכמה. הנמשכת מחוכמה סתימה, שהיא מבחינת חוכמה דעשר ספירות דור ישר. אבל כבר למדנו שאת החוכמה הזאת אי אפשר לקבל. יש תיקון שנקרא גניזו דעה בבימה. לכן אומר, חוכמה זו נסתמה, ואינה מגיעה לעולמות כלל. והזכר והנוקבה שבחוכמה זו נקראים אבא ואמא ילעין, שהם עושים תיקון. איזה תיקון? של חסדים מחוסים. ועושות יהוד דעברי. שאין בה גילוי לחוכמה. וכל הערת החוכמה מתפשטת בעולמות, היא רק מבין עד עשר ספירות דור ישר. עכשיו עליות חוכמה. שתחר ונוקבה שלה נקראים יסוד. והחוכמה נקראת לא חוכמה דור ישר, אלא למדבט נתיבות החוכמה. זו החוכמה נקראת גם ואגדי חוכמה, שמושפעת מהיסוד לעולמות ולא מאבא ואמא. ובדרך כלל נבחנים יוד כידי הוויה. לימין ושמאל. והוו, שסותקה באמצעים, אחרי המייחד אותם. אומנם, בדרך פרט, כשעולה תפארת להכריע בין יוד קי, עולה תחילה לייחד ימין ושמאל שביודי הוויה, שעושה עוד אבא ואמא ילעין. אז איך קוראים לדעת הזה שמייחד את אבא ואמא ילעין שהחוכמה לא מתגלת משם? נכון מאוד, דעת הנעלם. כי החוכמה לא נמשכת משם. אלא מה נמשך משם? חסדים מחוסים. רק מבחינת החסד. ולפחר מכונה זו, דעת זו מייחד את אבא ואמא ילעין בשם דעת הנעלם. יש שקוראים לזה אינטואיציה או השראה. ואחר כך בא, הוא מייחד ימין ושמאל שבהי דה הוויה. מי זה הי דה הוויה? יסוד. שסוד בינה השווה לחוכמה. ועל ידי הדעת המייחדת אותם, תמשכים חוכמה וחסדים ביחד. כי בהם מתגלה החוכמה. ולפיכך נקראת דעת זו, דעת המגולה. מה היא מגלה? שמגלה חוכמה למדרגה. למד בית נתיבות. לכן נקראת דעת המגולה. אז מה הוא אומר? הוא אומר, תפארת הוא זה שעליו היא הכריעה. בבינה, הכריעה בבינה לעשות אותה דעת שמשם מושפע האור. הוא אומר, פה אנחנו רואים שתי סוגי דעת. תפארת עלתה בהתחלה לאבא ואמא, שזה כנגד יוד. ואחר כך להי. כי בבינה שהיא עלתה אליה, היא מורכבת מאבא ואמא ילעין ויסוד. והיוד הוא כנגד אבא ואמא ילעין. ולכן הדעת שנובע מאבא ואמא ילעין הוא נקרא דעת הנעלם. והדעת שנובע מיסוד, מההי, הוא נקרא דעת המגולה. וזה אמרו יוד מזרח. שהיוד דה הוויה, שהוא סוד אבא ואמא ילעין, מהירים על ידי המזרח.
שהוא סוד הדעת הנעלם. המייחדם. הוא שירות הדנאורה. הוא התחלת האור. התחלת ההערה. מאיפה היא מתחילה? מהמזרח, מדעת הנעלם. כי תחילת האור יוצא על ידי ייחוד הדעת, הוא ביודי הוויה. כאן נזכר לאל, אזית, אזיל, ושת ואפיק לדרום, שמזיווגם של אבא ואמא, אלהים, יוצא הדרום שהוא סוד החסד. מה שאין כן הצפון, שהוא סוד חוכמה, דיינו גבורה, הוא נעלם כאן, כאן נזכר לאל. זה שכתוב בדרום נאפיק ותעלה בשירות הדמזרח. שהדרום יוצא ותלוי בהתחלה שבאה מהמזרח. שירות הדמזרח, התחלת שבאה מזרח, הוא דעת הנעלם. המתחיל מהבבים העילאים. ועל ידי זיווגו של הבבים יוצא החסד לבד. אומנם, החסד אינו יוצא ישר מהבבים העילאים לזעיר אנפין. למה? כי הוא עלי עליון שלו. אלהי דרום. כלומר, מיני נפיק דרום באלמה, כי החסד יוצא מבינה לזעיר אנפין. אלא, והעליות בשירות הדמזרח. שאבא ואמא שהוא סוד יוד, נכנסים ומזדווגים על ידי דעת הנעלם. הנקרא שירות הדמזרח, התחלה שבמזרח, והפקלי מוציא ממנו, מוציא החסד לזעיר אנפין. אז מי מוציא את בחינת החסד לזעיר אנפין? הרי אם יסוד היה מוציא את החסד, אז הוא היה מוציא עם הערת חוכמה, אבל חסד אין בו הערת חוכמה, הוא כולו השפעה. אז מאיפה התכונה הזאת של החסד? מהדעת הנעלם, מהבבים העילאים. והפקלי מוציא החסד לזירן בדרכי דהוויה שהיא בין. למה דרכי? למה שהיוד לא ייתן ישירות? כי כל מדרגה לא תוכל לקבל משהו, אלא ממדרגה סמוכה לה, ולא מעלי עליונה. ונדבר שהחסד שהוא סוד דרום, וקרב ימין מתגלה על ידי ההתחלה מהמזרח, שהוא דעת הנעלם, שביהוד הוויה. אז איך יהוד ייתן לבב? איך יהוד ייתן לחסד שהוא בתפארת, שהוא בזעיר אנפין? ונמצא שהייחוד הגימל קרבים לגלות החוכמה וחסדים, אינו נוהג בהבבים האלה, שהוא יהוד הוויה. למה? שהרי אינו מגל שם אלא רק קרב ימין, חסדים מחוסים. אלא. ביסוד מתגלה הייחוד לגימל קווים כאן. זה שכותב הוא מנהי תל ידרום וצפון ועוד הביניים. שמנהי דהוויה שהוא סוד בינה ביסוד מתגלה גימל קווים שהם דרום צפון ואמצעי. שקו אמצעי כאן הוא נקרא דעת המגולה. מה זה כאן? ביסוד. הוא ממשיך חוכמה וחסדים יחדיו. על ידי ייחוד צפון ודרום, זה בזה. מי מייחד אותם? דעת המגולה. ואז הם יכולים להעיר גם בהערת חוכמה. שאלות חזרה. אנחנו באמצע ההסבר המאוד מפורט והיפה הזה של בעל הסולם. אבל בואו נגיד רק באופן כללי מה למדנו פה. כי קשה לו למה הולך תפארת חסד מלכות וגבורה ומסביר את זה.
על פי כך שדעת הנעלם מתחיל לפני דעת המגולה. דעת הנעלם, שמשם צריכה להיות הערה, ההערה יכולה להיות רק ממלכות שעולה, רק מזירן בין שעולה, מבחינת דעת ששם הזיווג ומשם ההערה. והיות ואי אפשר להעיר ישירות החוכמה אל הדרך, קודם כל חסדים מחוסים. לכן מתחיל מדעת הנעלם ואחר כך דעת המגולה. דעת הנעלם הוא חיבור של אבא ואמא שמירים קודם לחסד. והדעת שמאירה היא נקראת תפארת, היא נקראת מזרח, לכן מתחיל ממזרח. מזמיר קודם למקום הזה של הדרום, ואחר כך צריך גם לייחד את המקום הזה של הערת החוכמה, ויכולה להתגלות על ידי דעת המגולה. זה פחות או יותר מה שאומר פה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מדוע אומר שהיו דהוויה היא מזרח? שאלה שנייה. מה הוקשה לזוהר בסדר הדגלים? שאלה שלישית, מהו סוד הנסיעות שבמדבר? למה עושים מסע? שאלה שלישית, רביעית. מה ההבדל בין דעת הנעלם לדעת המגולה? כיצד הם נעשים? ומה מאיר כל אחד מהם? עד כאן היום, תודה רבה.